שלום חבר הכנסת רוטמן, איש הציונות הדתית כמובן, שלום. שלום, שלום וברכה. טוב, עוד לפני העניין הפלסטיני, רגע הוועידה. לא, לא, אני אומר מילה דווקא בהקשר לשיח שהיה פה עכשיו, זאת אומרת, את עוברת ככה, אני מבין אותך לחלוטין, כאילו כולנו עוברים ככה, לא רק את, לסדר היום, גם על האמירות של חמאס, גם על האמירה שמוחמד ברכה היה שם, גם על העובדה שממשלת ישראל, באיזושהי עסקה סיבובית שלה מול הרשות הפלסטינית, תעביר כסף כדי שקרובי משפחתו של אותו מחבל מבאר שבע יקבלו כסף מהרשות הפלסטינית על זה שהוא רצח יהודים. אנחנו עוברים על זה לסדר היום, ובפסגה פתאום אנחנו שומעים שלקראת הרמדאן הבעיה היא אלימות מתנחלים, ויושב ראש מועצת יש"ע לשעבר ושומע את הדברים האלו, ומענן, אני אפילו לא מדבר על כך. למי שלא הצליח לשמוע, אתה בעצם מדבר על רוח הדברים של מזכיר המדינה האמריקני בלינקן. לא רוח הדברים, הוא פחות או יותר אמר את זה במפורש. התפיסה, הקמפיין, כאילו הבעיה במדינת ישראל, ובבעיה במערכת היחסים שיש לנו עם הערבים ביהודה ושומרון ובישראל, זה שיש מתנחלים ויש אלימות מתנחלים, זו הבעיה. לא חלילה וחס ההסתה, לא חלילה וחס העובדה שרשות הפלסטינית משלמת כסף לטרוריסטים, בצורה הכי פשוטה שיש, ומדינת ישראל מעבירה לה את הכסף הזה, ומתלונן שר הביטחון של מדינת ישראל, שלא נותנים לו להיפגש עם הרשות הפלסטינית, כדי שהתשלומים יזרמו יותר בקלות. אז פשוט לדבר על זה ולשבת ולקבל את הטענה הזאת, כאילו אלימות מתנחלים היא הבעיה, זו פשוט הסתה אנטישמית, צר לי לומר, וזה שראש הממשלה יושב שם ומקבל את זה, זה בעיניי חלק מה... רגע, אתה אומר יושב ומקבל את זה, אבל יש עוד משהו שתפס את תשומת הלב, העובדה שהוא, וזאת לא הייתה פליטה, עד כמה שאנחנו מבינים, הוא קרא את זה מתוך הדף, מדבר על ה-West Bank, מה חשבת? כמובן שזה חלק מהעניין, הכניעה להלך המחשבה, מפלגת ימינה הפכה להיות מפלגת שמאל, כל הדיבורים נגמרו, די, חלס, אפשר לקפל את הדגל, תם הטקס, העובדה שמשתמשים בטרמינולוגיה של הגדה המערבית, אני רוצה להזכיר, זה בן אדם שלא הפסיק לחפור לנו במשך למעלה מעשור, על כך שנאום בר אילן זה הדבר הכי נורא שקרה, ונתניהו הכיר ב... רצה להקים מדינה פלסטינית, ורק הוא הימין האמיתי האוריגינל, הפעם עם הקובץ. והאיש הזה הולך מדחי אל דחי, מאמץ כאמור גם את הטרמינולוגיה על הגדה המערבית, גם מאמץ את העלילת דם על אלימות מתנחלים, לא מזכיר לאף אחד שם שנוכח את העובדה שמתנחל אלים, כן ירבו מתנחלים אלימים כמותו, הוא זה שהפסיק את ה... את האלימות שלא של המתנחל, אלא את מסע הרצח. אז אתה אומר, כדי לא להרוס את האווירה החגיגית, ראש הממשלה בנט שתק מול אמירה כזאת, אני חוזרת רגע לאמירה של מזכיר המדינה האמריקני? מה זאת אומרת כדי לא להרוס את האווירה החגיגית? מי שהורס אווירה חגיגית זה בן אדם שמגיע אלינו ומדבר על אלימות מתנחלים כבעיה. בואי, כמה אנשים מתו מאלימות מתנחלים? אנחנו בעשור האחרון, ב-20 שנה האחרונות, רק שבוע שעבר... אתה מדבר על הסתה אנטישמית, היה שר בתוך הממשלה שדיבר ברוח דומה. נחינני, גם כשהוא אמר את זה, אני אמרתי שהוא משתתף בקמפיין ההסתה האנטישמית. יותר מזה, את יודעת שיושב ראש ועדת הכנסת ממפלגתו של נפתלי בנט, ניר אורבך, אמר שהוא לא יקדם הצעות חוק שלו בגלל שהוא משתתף בקמפיין הזה נגד מתנחלים. כנראה שעכשיו הוא לא יקדם הצעות חוק ממשלתיות, כי ראש הממשלה גם הוא משתתף בקמפיין. טוב, חבר הכנסת רוטמן, תראה, השאלה שאנחנו בדרך כלל שואלים פה פוליטיקאים ביום הזה, אם אתה מברך על הוועידה, הגענו לזה בסוף, אבל בכל זאת. תראי, מה שכל הפוטו-אופים שממשלת בנט מסדרת לעצמה לא מרגשים אותי. העיסוק המרכזי היחידי שממשלת ישראל צריכה לעסוק בו זה המלחמה באיראן, הלוחמה, הסנקציות, העובדה שאנחנו מדברים עכשיו, יש לנו איזה עז חדשה להוציא את משמרות המהפכה מרשימת ארגוני הטרור. במקום לרוץ ולהצטלם, מדינת ישראל צריכה לבוא ולהגיד, אנחנו לא מוכנים לנהל פסגה מחויכת עם שגריר ארצות הברית, כאשר הסנקציות יורדות מאיראן. יש פה אירוע רציני ביותר, יש פה אירוע שמסכן אותנו ברמה האסטרטגית עשורים קדימה. כן. אנחנו, מדינת ישראל נמצאת בסכנה קיומית, ובנט ולפיד רצים להצטלם. אני חושב שזה משקף את הפסגה הזאת. חבר הכנסת שמחה רוטמן, תודה על הדברים, הערב תודה.